לכוחות הקרקע, לחילות הרגלים ולחילות המיוחדות בלחימה במחבלים. מסוגי הקרב פותחו למעשה מרגע שמסוקים עלו לאוויר, התחילו לחשוב על הנושא של חימוש המסוקים האלה במלחמת וייטנאם. מלחמת וייטנאם שימשה כר ניסויים רציני ביותר לנושא של הנשק הזה, וכבר שם בהתחלה שמו מקלעים על גבי הענפות, ויותר מאוחר פותחו הקוברות ששימשו כמסוקי תקיפה. דני גולן מטיס קוברה, מסוק קרב, מסוק שר אמריקאי ששירת ועדיין משרת שנים רבות בחיל האוויר הישראלי. מסוק הלהטות שנמצא כרגע יותר גבוה, גם הוא שירת בחיל האוויר הישראלי. הוא שימש כסייר, תצפיתן, הוא טס והוא מזהה, בדרך כלל הוא היה מזהה את כוחות האויב, ברגע של זיהוי היה קורא ומזיק, הנה אתה ירה לעבר כוחותינו. מסוק הלהטות זיהה אותו ודיווח למסוק הקוברה על מטרת האויב. מסוק הקוברה שנושא טילים, בדרך כלל בהתחלה הוא נושא טילי טאו, המתקרב נכנס לעמדה, מכוון ויורד. אומרים החלטות המסוק יורד לכיוון הטנק. טילי הטאו עבר 3.5 קילומטר, טילים, הנה פגיעה בטנק. מסוק הקרב טס צמוד לקרקע, טס בוודיות, נסיעות צמוד לכוחות הרגלים ולטנקים, מתקרב, מזהה את המסוק מזהה את כוחות האויב ומתקרב את הטנק שלנו, שם צלב על מטרה, יורד ומסלק במקום, מספר שניות הטייס היורה מוודא שעכשיו נשאר על המטרה, פגיעה במטוס מתקרב. מסוק הקוברה יודע לעשות תמונת טילים 4 בכל מושג מהצדדים וכדרת של רקטות, מסוק טוב מאוד, רוחבו 90 סנטימטר, הטייסים יושבים אחד אחרי השני כאשר מפעיל מערכות הנשק בצד ראשון, הטייס יושב שני, מסוק אמריקאי כאמור. את מסוק הדיפנדר מטיס אבי סירוטה, במקרה הזה מטוס גם הוא יורד, גם מסוק זה יודע לשאת טילים, שבו בצרי חיל האוויר הצ'יליאני. מסוק הלהטות, שני טייסים, חברות של רקטות, שימש בחיל האוויר הישראלי עד להוצאתו מהשירות כסיירים תצפיתנים. המסוקים בדרך כלל היו טסים בזוגות, שני להטוטנים שהיו טסים לפני רביעייה של קוברות, היו מזהים את מטרות האויב ומזיקים את הקוברות להשלים את המשימה.